מה עושים, בחירות, מה יקרה בבחירות, וזה, והתיישבות, ועמונה, ומלחמה במחבלים וכו'. צד אחד. צד שני, אתה אומר, רגע, זה היה פוליטיקה, אני לא רוצה להתעסק עם פוליטיקה, אני רוצה להתעסק עם תורה, טהורה, קדושה, נפלאה וזה. הדבקות בהשם יראת שמיים, ואיך זה מתחבר? אז חשוב מאוד שנדע. שבכל יהוד, בכל יהודי שיושב ולומד תורה, בכל תלמיד חכם, בכל אברך, בכל שיעור א' בישיבה, יש ניצוץ של משה רבנו. מה פירוש? כאילו, למען הבן אדם, אתה רוצה ללמוד תורה? אין בעיות. זה הדגם. אל תעשה חצי עבודה. זאת אומרת, אתה רוצה להיות כמו משה? אז תהיה גם ענב. מידות, זה... בפנים. אתה רוצה להיות כמו משה? תגן על האחים שלך. כך מתחיל משה. אתה רוצה להיות כמו משה? תהיה בן מלך. פשוט הרב. אתה רוצה להיות כמו משה, אתה רוצה ללמוד תורה? תעסוק בלהקים שכינתה מאפרה. אני כמו משה, רק בענווה, או רק בשירה, או רק בלימוד תורה, או רק בגלותם של ישראל. אתה כתלמיד חכם צריך להיות כמו משה, בכל. בכל העניינים. זה שתהיה רק ניצוץ, או כמה ניצוצות, או נר, או אבוקה, או מדורה, מה העירי בך משבותו של משה? בסדר, נדבר. אבל זה מה שאדם צריך להיות. זה חייב להעיר בתוך נשמת כולנו. נשמת משה זה לא סיפור חיצוני. נשמת משה זה סיפור פנימי, שלנו. זה שלנו כולנו לגמרי. עד כאן סגור. ואז צריך לדעת, עכשיו את החלק הפחות נעים של הסיפור. שכמו שבכל דור יש נשמת משה, והיא פועמת בכל אחד מאיתנו, בכל דור יש נשמת דתן ואבירה. וקורח, ומרגלים, וחטא העגל, פחות קצת, בדורנו. יש! ואיפה זה נמצא? ראה, נתתי לפניך את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, לא נעים לומר, אבל... אתם כולנו מכירים את זה שבתוך כולנו יש יצר טוב ויש יצר רע. זאת אומרת, המאבק בין משה לדתן ואבירם הוא לא מאבק סיפור שיש שם. הוא מאבק סיפור שיש פה, ולא שאני מייצג את הטוב והם מייצגים את דתן ואבירם, אלא שבתוך תוכי תמיד מתרוצץ לו זה וזה, ואני צריך להגביר את הטוב שבתוכי. על דתן ואבירם שבתוכי. עכשיו, זה לא חוכמה להגיד, טוב, דתן ואבירם היו בזמן העלייה לארץ, דתן ואבירם היו בזמן בניין הארץ, היו בזמן המלחמה, היו בזמן משה, היו בזמן... משה ודתן ואבירם נמצאים גם בתוכנו, וזה כל עניין השובבים. מה זה עניין השובבים? השובבים באים לומר לך, אתה עכשיו תעשה תיקון כזה, או תיקון כזה, או תיקון, כל מיני סדרת תיקונים. יש רצף תיקונים, החל מלצום הפסקות, לא ממליץ, אבל יש דבר כזה, לצום הפסקה,
דהיינו, מי מוצא שבת עד, ליל, עד ערב שבת, החל מזה, המשך בלצום שני וחמישי, או לצום כל יום ולאכול בלילה, לצום שני וחמישי, או לצום יום אחד בכל שבוע, או לצום יום אחד בכל השובבים, או לעשות עניות דיבור, הכל הרצף, חצי רצף, לעשות חזר, נותן דיבור של שעה של 5 דקות. יש כל מיני רצפים. מה התכליתם? כל אחד מבין שהתכלית היא לא... רק תיקון פרטי שלי מחטא נקודתי. אלא השאלה אם אתה נסחף אחרי רוח מצרים, אחרי קישויים, הבצלים, השומים, והסטייקים, סטייק דגים כמובן, כן? כי זה מה שהם התלהבו. הדגים של מצרים, איזה דגים. אתה מקבל את זה חינם, אתה מקבל. אתה בא, מקבל מנה חינם. זכרנו את הדגה שאנו חיים מצרים חינם, אנחנו לא יכולים, חבר'ה. מה, אתה מביא לנו מן. אנחנו צריכים להרגיש את הדעיסה. את ה... זה מה ש... כמה שזה ישמע הזוי, זה מה ששבר אותם. וזה הכוח הדתני והאווירמי שנמצא גם בתוכנו. בשקט אני אומר, לא נעים לומר בכל, אבל זה נמצא בתוך כל אחד מאיתנו, הכוח הזה. וגם הכוח של פקפוק. כל הזמן מפקפקים. האם מה שאנחנו עוברים זה דבר אמיתי או זה דבר סתם? זאת אומרת, האם השם הוציא אותנו או משה הוציא אותנו? אם אנחנו מוצאים בתוך גאולה, כשאנחנו מוצאים בתוך פוליטיקה. שמשה, כמו כל פוליטיקאי טוב, אומר, לא, אני לא, אני בשבילי, בשבילכם. שמעתם פעם פוליטיקאי שאומר, אני עושה את זה בשביל הכבוד שלי? חס ושלום. הציבור דרש ממני, אז לכן הלכתי. לפי הוא מאמין בזה, לא משנה. גם משה אומר את זה, גם משה הוא פוליטיקאי טוב, למד בית ספר לפוליטיקה אצל פרעה. ומה שהוא עושה מפתיעים, אם כל חרטומון שהוא א', זורק מטה, הופך אותו לנחש, אז משה, הבן המועמד של פרעה, אלוף החרטומים, אז מה זה בשביל לקרוא היום? קטן עליו. זה הכל משה. זה נשמע זוי, הזוי לומר משפט כזה, אבל זה מה שקרקר להם בלב. דתן ואווירה מקרקר לך בלב, גם אם תראה את ים סוף נקרא. אולי הוא לא יעבור באותו רגע, באותו רגע יגיד לך, תוציא את התוף, באותו רגע יגיד לך, תשיר שירת הים, אבל 3 שבועות אחר כך הוא יגיד לך. וזה מה ש... זה השובבים. השובבים זה כמה תיקונים. אחד, תיקון האכילה. אחד, תיקון הדיבור. דבר נכון, אל תדבר כמו פרעה, דבר כמו משה. לא פרה, אלא פסח. תגיד, רגע, מה, אני מה, ודאי שאני משה, לכל מה השאלה פה. ברור שאתה משה, אבל יש לנו לפעמים קצת, אפילו שיריים קטנים. ברור שכולנו משה. אבל יש דיבורים רעים. ודורנו, הדיבור זה הכל, הדיבור זה כתיבה, הדיבור זה תקשורת. אתה אומר, אני לא מדבר, אני שומע, אני אפילו אולי מקשיב, אני אולי מהנהם. זה נותן לגיטימציה לדיבורים הרעים. זה התיקון השני, התיקון השלישי, התיקון הרעיות. זה תרבות מצרים. תרבות מצרים באה ואומרת, תכלית יצר ההולדה היא לא ילדים. את הילדים יזרוק ביאור.
גם הילדים מצרים זה רק ביום. ופתאום ילדים. עול, כאב ראש. התכלית היא הנאה. מה התכלית? כבר כתוב בספרים, בטח כולכם מכירים, שכל ה-130 שנה של מעט ורעים שהיו ימי יעקב, וכל ה-130 שנה של בני ישראל למצרים עד שנולד משה, הם כנגד ה-130 שנה של אדם הראשון שפרש מאשתו, וניצל את כוח ההולדה לא להוליד ילדים, לבנות וזה, אלא לריב. היה ליצור שיגין ורוחים ולגיון. אז היו לו מספיק צאצאים שאימצו את הסגנון החיים הזה, של ה-130 שנה הזה, האלה. והם גידלו דור, אפילו כתבו ספרים, ועשו מזה אידיאולוגיה, והקימו קתדרה. והמימוש של החלום הקל הזה, בא לידי ביטוי בתרבות מצרים. ונכון שיצאנו ממצרים, אבל אנחנו עדיין צריכים להוציא מתוכנו קצת מהמצריות הזאת, שעדיין קיימת. אולי מאוד קיימת. שאנשים אומרים, אולי לא בקרבנו, אבל בעם שלנו בוודאי קיים במקום המקומות. מין תרבות שלא רואה תכלית ולהביא ילדים. בזוהר כתוב שהגאולה הייתה מזה ששום אישה לא הפילה את הולדה. שלא הפילה, שלא זה, נשים צדקניות. היה משהו מיוחד בעם ישראל שלא ויתר. ואת המשהו אנחנו צריכים. פעם שמעתי מאבא שלי שהוא אומר, אם תבוא אישה, היום, תגיד לרב, יש לי 6 עוברים בקרס אחד. מה אתה מציע? נגיד, רגע, מה אמר הרופא? מה נגיד הרופאים? דילול. דילול. דחוף דילול. צודקים, לא הרופאים צודקים. אז מה הרב יעשה? טוב, תעשה דילול. אבל משה רבנו שבדור אמר, לא, אל תעשי דילול. אז מה יהיה? אני אתפלל עליך שלא יקרה לך כלום. לא יודע מה. הוא אומר, מה היה הרב? אבל זה מה שהיה, לא? יש פירוש 6 בקרס, אחד הכמה 6 ילדים למשפחה. לא 6 ילדים למשפחה. אני אשמע יותר קליט, אבל גם בזה, 6 ילדים למשפחה, איפה יש דבר כזה בעולם? בניגריה. ובכל המדינות הסופר פרימיטיביות, במתקדמות בעולם, ממוצע ילדים לאישה הוא 1.5. במדינות הגבול מתקדמות, גבול פרימיטיביות, יש 2. מקסיקו, טורקיה, שם ממוצע ילדים לאישה הוא 2. ישראל זה פלא כזה, ששם הילדים זה 3.1, 1.6. במגמת עלייה, אין דבר כזה בעולם. זה אומר שאנחנו יותר שייכים לשפרה ופועה, פחות לפרעה. יותר שייכים ליחובת ומרים, ופחות לקולות האומרים, חבל ללדת. אתם חושבים שאין בזה התמודדות? הו-הו, יש התמודדות. יש אזורים בארץ שבהם יש ריבוי גדול של רווקים ורווקות. אידיאולוגיה. אז תגיד, טוב, מה אכפת לי? אני לא שמה, אני פה בצפת. כיף לי, בישיבה, פה מתחתנים בגיל 20, למאחרים.
רווק זקן, זה כבר 21. בנות מתחתנות בעוד 17 וחצי, 18 גג. מה, כאילו, מה אכפת? זה לא, אין מה אכפת לי. משה דיברנו. משה זה הכי, הכי אכפת לי. כל דבר אכפת לו. רואה שני אנשים עיוורים יוצאים, רואה איש מצרי מגיע, איש עיוור מאחיו, רואה את הרועים מציקים לבנות יתרו על, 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 על הבאר, הוא הכי אכפת לי. אכפת לי מהעם שלי. מה זה? אני אשכב על הגדר של כולם. חן אינם הספרך. זה התיקון של רבי. עד שכל גוש דן יהיו נשואים ולא יהיו יותר פנויים פנויות בגוש דן. אמן. עכשיו השאלה, מה אתה עושה בשביל זה? זה כבר עשינו, זה שתבולה עושה מחצה. מה החצי השני עכשיו? שינוי תרבות. שינוי לחנות התרבות של עם ישראל. לתרבות משה. זה השוברים. תקן בתוכך, תקן החוצה. תתפלל על זה, תרצה את זה באמת, תבכה על זה לשם יתברך, אחרי שתבכה לשם יתברך, תוכל גם לפעול את זה ותצליח. אחרי תגיד לך, מה אתה מתערב לי בחיים? מה אתה חושב לצלחת? וזה העבודה. זה תיקון שאוהבים, תיקון האכילה, תיקון הדיבור, שהדיבור יהיה דיבור חיובי. לא דיבור שלי. אני יכול להעיד לפניכם, גדלתי אצל הרב אליהו מיום דעתי ועד היום הזה, לא היה מדבר דיבור שלילי. לא היה מדבר דיבור, לא היה, לא היה אצלו לקסיקון. לא היה. אתם מכירים את הסיפור שהוא היה אומר, מגיע לאולם, אז היה אומר, גברים מצד ימין, נשים מצד ימין של הקלה. זה היה סיר. לא היה דיבור שלי בכלל. אף פעם לא אמר למישהו ללך ל... לא רוצה להמשיך. כאילו זה ביטוי שיש בו צליל של כללה. אפילו לא כללה, כאילו סתם איזה ביטוי, כלום. שום לשון הרע, שום רכילות, שום דיבור, רק דיבור חיובי, רק דיבור טוב, רק דיבור מאיר פנים, והם מדבר הרבה, שיעור פה, שיעור פה, כלום. זה מה שאמר חפץ חיים, זה מה שהם הגיעו לה. דיבור, נכון? תאוות אכילה? זה לא היה אצלו בלקסיקון? כי אתה יודע איך להם בלבלת. לפעמים אדם, בגלל שהוא שבוי באכילה, אז הוא יודע שבמצרים לא היה הכי כיף בעולם. אבל זה מה ששווה אותו. המילקי של ברלין, שעולה חצי שקל פחות. זה תיקון השואבים, תיקון שמתחיל... מה באמת באכילה כל כך יסודית? זה נראה... מה רע במילקי, אתה אומר? לא, הבעיה, אין בעיה, מותר לאכול מילקי, במיוחד זה עם כל ההכשרים. אבל אם מישהו לא יכול לחיות בלי המילקי, אז הוא כבר שבוי. הוא עבד, בית עבדים. מה זה בית עבדים? איך עושים את האדם עבד? בפרח. כאילו, בוא תאכל מילקי היום, בוא תאכל מילקי מחר, בוא תאכל מילקי מחרתיים, בוא תאכל שנה מילקי, אחרי שנה מילקי אתה כבר הופך להיות עבד. אתה לא יכול בלי מילקי. אתה לא יכול בלי סמים, אתה לא יכול בלי יין, אתה לא יכול בלי סיגרות, אתה משהו עבד. הרי היום, היום יש מלחמה, כבר כמה שנים. הרי פעם אני זוכר שאני הייתי נער, סיגרות היה חופשי. היום שדים, פתים, הכל נותנים לך, תהיה משהו עבד לסיגרות. הם יודעים, אתה תקבל לסיגרות חינם
תקופה, כל החיים תהיה העבד שלהם. כי אתה השתעבדת על הסיגריות, נכון ככה על הסיגריות? סמים בטח זה ככה. אבל זה לא רק בזה. היום יש מלחמה נגד, נגד זה שישעבדו אותך בסיגריות. זה כבר העולם מבין. שמנגנון החברות הסיגריות, שעדיין מרוויחות מיליארדים, הוא בדרך שמשעבדים אותך, נותנים לך כאילו חינם, אתה חופשי לבחור אם אתה רוצה לא להשם, אבל בסוף אתה משתעבד. היום העולם נלחם בבית העבדים הזה שנקרא סיגריות. כן? היום העולם נלחם בבית העבדים, בכל בתי העבדים. אני יודע שבבנקים יש מלחמה. בנקים היו הופכים אדם לעבד. יש מפקח על הבנקים, שנלחם בבנקים האלה שהופכים את האדם לעבדים. מציעים לך הלוואות שאתה לא צריך. אני שותף בכמה דיני תורה. וכמה בנקים שילמו על זה מחיר יקר. כאילו משעבדים אותך. זה בית העבדים. בית העבדים, פרעה לא הפך את מצרים לבית העבדים בשוץ. זה התחיל בעדינות. מה? קימה. פרח. חכמה לא עבור. מה, אתה ספר? כף של זהב. מה זה כף של זהב? זה כף של זהב. זה לא קיים מאמן, ועוד איך קיים מאמן. תענוג ששופר אותך לשבוי. וזה צריך להיזהר מתענוגים, הופכים אותם לשבוי. הוא לא מוכן לוותר. היום רואים שעיקר העלייה לארץ, עם מקומות שהם לא שבויים. אני ראיתי את זה במו עיניי. כל אחד יודע שזה קיים. כמה קשה ליהודי לעלות. הרי ארצות הברית, למרות שהוא יודע את המספרים, הוא יודע בחוש, בצורה ברורה, שהדור הבא שלו חצי לא יהיה יהודים, והדור שאחריו, הלוואי ורבע יהיו יהודים, והדור שאחריו לא יהיה שבחד יהודים. הוא יודע. הם לא אנשים טיפשים. מה הוא אומר? לי זה לא יקרה. נכון, יקרה לאחרים, לי לא יקרה. זה מה שהוא אומר, מה הוא אומר, מה יש לו לומר? מה יש לו לומר? פרנסה? מה אבל? זה זה. מה וכן פרנסה ביס... ברור שזה בעיה, זאת אומרת, מה פרוש פרנסה? תרגם את מה שלך לעברית. הוא אומר, היום אני פה מרוויח $10,000 לחודש, ואני יש לי מילקי כל יום, ודגים וחזילים וקישואים ושומים. ואם אני אלך לישראל, אז אני אצטרך לעבוד ב-$1,000 לחודש, ולא יהיה לי כל יום... אז אני אשאר פה. אני נוח לי עם העשרה חדרים, עם המשרתת, עם הקושית, עם הפה, עם השם, עם הזה, נוח לי. מה זה אם לא בית עבדים? זה בדיוק בית עבדים המצרי. מה אתה עושה בשובבים? אתה אומר, אני אתרגל לא להיות שבוי. לא שאני הולך לצום מעכשיו עד 120. לא, אין צורך. מה שכן, כמה ימים לא תוכל בתוך השבועים. נורא יבוא לך לאכול את ה... כן, החציל המתוגן. במיוחד שיש לו ריח טוב, עם הבצלים והשומים, והדגים. אתה אומר, אני לא שבוי שלכם. זה תחליט הצום בשבועים, כן? לא שבועים שלכם. גם הדיבור. אדם לפעמים מתפרץ בדיבור, כן? דבר לא שהוא רוצה לדבר. אז זה מה שקורה, מה לעשות? דבר. הדיבור מאיפה הוא מגיע? הדיבור הזה מגיע למקום של... ככה, בלי ברקסים. לא מדבר על דיבורה, שזה ממש סיפור. לא מדבר על דיבור מחליש, שזה ממש מצרים. לא מדבר על דיבור שקרני, שזה ממש פרעו.
דיבור חיובי. דיבור כמו משה, דיבור כמו יוסף. דיבור מחזק. לא דיבור מחליש כמו של האחים שהפילו את יוסף לבור. עכשיו, כל זה קיים, מי שחושב שזה קיים שם בשמאל של תל אביב, הוא עושה לעבודה לעצמו עבודה קלה. זה קיים בתוכי. במידה קטנה, במידה אחרת. אני אלמד פה לדבר כמו שזה. זה שובבים, שיהיה תיקון השובבים. התיקונים הגדולים, וכמובן, זה בצור מרע, ושתעשה טוב, להיות עוד יותר, להגביר עוד יותר את הכוח של משה שבתוכי. יותר אחריות, יותר תורה, יותר רצינות, יותר מלכות, יותר אכפתיות, יותר מידות, יותר תפילה, יותר שירה. להאמין שזה יקרה. פעם שמעתי מאבא עליו שלום שאומר, מה ההבדל בין משה למשיח? אתם אומרים שמשה זה נשמת משה, נשמת משיח. מה ההבדל ביניהם? שמשה אמר, אין לו יאמינו לי, בסוף תיקן. אבל על זה הוא לא נכנס לארץ. משיח כן נכנס לארץ. זאת אומרת, הוא לא אומר את זה. משה אמר, אין לו יאמינו לי. משה העתידי, משה של משיח, לא יאמר אלה, מגיד, כן, בטח שזה יקרה. כל האלה ש... כל ה... הם כולם יבואו בסוף, כולם... יבנו, יעשו. מי שהאמין בזה, הקים את המדינה. מי שלא האמין בזה, לא היה לו חלק בהקמת המדינה. מה אמרו הרפורמים שלא רצו אז את הקמת המדינה? אמרו, מה? אין מצב שהעם ישראל יבוא לארץ ישראל. ואם יבוא, אין מצב שילחמו. ואם ילחמו, אין מצב שיצליחו להקים יישובים. ואם הקים יישובים, לא יצמח להם כלום. זה מה שאמרו. זה ביכולת. כן. בלתי יכולת אנחנו. בלתי יכולת השם, אותו דבר. זו הייתה אמירה, זו הייתה אמירה שבגללה לפני 130 שנה רוב היהודים שהיגרו מאירופה ומרוסיה, 98.5% היגרו לאמריקה, רק 1.5% בא לארץ ישראל. אחר כך זה התהפך, מה זה התהפך? אחרי מלחמת העולם הראשונה, 30% עלו לארץ ו-70% ירדו לאמריקה. היום זה כבר חצי חצי, בערך. אבל גם היום יש ירידה של יהודים מחוץ לארץ. יש. לצערנו. וחבל שיש. כל שנה, 6,000, 7,000. יש כנגדם חוזרים, פחות יותר אותו מספר, ויש עולים, שזה 20,000 בערך. עד 20,000-30,000, שזה מתקן. גם בצבא, אבל זה הדיבור. אני אומר שגם בצבא יש את הדיבור הזה שמסיים את הצבא, יש איזו תחושה של הטוס, דור אמריקה, מזרח. אלה ששם בדרך בצבא, לרוב זה נוסעים וחוזרים. אבל גם זה לא נכון, שמה עזוב את ארץ ישראל? מה יש לך שם שאין לך פה? כאילו מה... אז זה נכון שבצבא זה קצת בלחץ וזה. אבל הנה חינמי, צריך לדעת שבאמת התיקון של חטא המרגלים והתיקון של חטא דתן ואבירם והתיקון של חטא של קורח וחטא העגל הם כולם, ואת נערוש, כולם, או אפילו של מרים, הם כולם דברים שנמצאים בתוכנו והם כולם דברים שצריכים תיקון בתוכנו, ומתוך כך תיקון בעם ישראל. וזה עניין השובבים. הנה עכשיו יש בחירות. לא יודע אם אתם פתחתם כלי תקשורת כלשהם, אם לא פתחתם, מגיע לכם פרס. הנה אני מביא לכם את החדשות. לראי החדשות. בחודש ניסן יהיו בחירות. יהיו כל מיני סוגי בחירות,
בחירות זה פוליטיקה, אבל בחירות באמת זה בחירות רוחניות. למשל, אחד מנושאי הבחירות יהיה, תמיד כבר קורה כבר, האם אנחנו מאמינים בדבר השם לאברהם, לזרעך ייתן את הארץ הזאת, או לא, או אין סיכוי, או יש לך פלסטיני, ומה יגיד העולם? זה השאלה. זה השאלה. להתפרד, להתגרש מהפלסטינאים, או לא להתגרש מהם. או להאמין בזכות ממש בברית, בברית בין הבתרים. זה השאלה. זו אותה שאלה בדיוק שעמדה לפני 130 שנה. אלה שהתלבטו אם לעלות לארץ או לעלות לרדת לארצות הברית. אותה השאלה. אותה השאלה שאתה עמדה בדיוק לפני נתן לאווירם. אותה השאלה שאלה שצעקו על משה רבנו, אמרו, מה עשית? הכבדת, עשית קשיים, בגללך יש פיגועים. זה דבר. והספקות האלה לא חרסמו בליבו של משה? התורה מעידה שכן. הוא בא לקדוש ברוך הוא, הוא אמר לו, מה? סוף עכשיו שמות. למזלנו יש אנשים, אנשי אמונה, שמתוך האמונה הלכו והאמינו ברית אבות. ויש לך היום למעלה מ-800,000 יהודים מעבר לקו הירוק. כולם חלוצים כמו בני קצובה והרב לוינגר? לא. אבל תמיד יש כמה כאלה, וכמה שבאים אחריהם, וכמה שבאים אחריהם, וכמה שבאים כי זה נוח וזה זו. הנה, זה קיים. זהו, סיימנו, מה יש לו? גם היום זה תהיה הבחירות. מה הבחירות יחו, אתם יודעים? על הקול שלכם. בסוף הבחירות זה מגיע בדיוק ל... או זה, מספר קוד בודד הפריש בין משה לתן ואבירם. נראה האדם, כל העם כולו, חציו חייב, חציו זכאי, ואתה אמרו להכריע. ככה זה. זה עולם. אתה זה שאמרו להכריע. האם אני מאמין בכל ברמה נשמע ושבו בנים לגבולם? האם אני מאמין שעתידת תורה לחזור לעם ישראל בגדול? האם אני מאמין בכל השם בכוח. אני מאמין בתפקיד של עם ישראל. אני מאמין שאני חלק מהתפקיד, שאתה חלק מהתפקיד שלי. לא רק לבוא לשים את הפתק בקלפי, זה החלק הקל. אלא היכולת לייצר בעם רוח גדולה של משה. ולא הרוח פרגנית של קורח, שעשה את זה בכישרון גדול. זה התפקיד שלי. האם אתה משה? משה לא אמר, אני כבר היה מסודר. משה היה כבר מחוץ למצרים. משה אמר, תפקידי לסחוף את העם. והצליח. ואתם אבירם ניסו לסחוף את העם. והמרגלים ניסו לסחוף את העם. הלכו מאוהל לאוהל. גם בבחירות האלה הקרובות הלכו מאוהל לאוהל. אני לא אומר לכם איזה מפלגה להצביע, אחר כך תבואו בשקט שאני אגיד לכם. אני לא אומר לכם, לא, אני אומר לכם עכשיו לדבר על הרוח הגדולה. ליצור רוח גדולה, רוח משה. ובני ישראל יוצאים ביד רמה. כתוב בכתבי הארי, איפה באה יד הרמה הזאת? יד הרמה זה של... מי יוצא ביד הרמה? ישראל לא. ישראל ביד הרמה, נכון?
היה לפני כן יד החזקה, יד הגדולה של הקדוש ברוך הוא, נכון? מתוך כך, פתאום זה כבר צמח בתוכם. ובני ישראל יוצאים ביד רמה. להצמיח את דבר השם בתוכנו. ולא רק שזה, אלא גם, שזה לא יהיה רק בקלפי, אלא שזה יהיה רוח, ליצור רוח בעם. אז נכון לבחירות האלה, נכון לבחירות שהיו, לבחירות שיהיו, נכון. אבל זה לא נכון לכל הבחירות, זה נכון לכל תפקיד חיינו. תפקיד חיינו הוא להיות משה, שפיר כאמרת. אתם מקבלים עצמכם לצמיח את ניצוץ משה שבתוככם? לא שאלתי, לא בירכתי, שאלתי. האם אתם מקבלים על עצמכם להצמיח את ניצוץ משה שבתוככם? בלי נדר כמובן, בלי נדר. כן. אתם מאמינים שיש בתוככם ניצוץ משה? כן. אתם מרגישים אותו? כן. אתם רוצים להצמיח אותו? כן. אתם רוצים גם להיות ענבים כמו משה? כן. מאירים ככה, פני חמה כזה כמו משה? כן. רוצים? ללמוד תורה כמו משה? כן. כן? ואהבת ישראל כמו משה? כן. ואהבת הארץ כמו משה? כן. ומאמינים בעם ישראל כמו משה? כן. אין עליכם. יהיה רצון שתזכו בפועל ממש לממש את הכוחות של משה שבתוככם. אמן. אמן, תודה. שאלות. איפה רואים באמת שמשה, כי הוא ישר נשלח לבית פרעה, ואז ברח למדיין, איפה הוא למד את התורה, כשהוא פתאום זכה לצנאי הבוער? שאלה מדהימה. איפה משה למד את התורה? אחת שאלה. אז יש כמה תורות שמשה למד. חלק מהתורות, היה לו מורה טוב, קראו לו פרעה. חלק מהתורות, זה נולד אצלו. הוא נולד עם... נולד מאמא ואבא קדושים, נולד מאברהם, יצחק ויעקב. בתוכו. חלק, כשהיו לוקחים אותו להעניק אצל אמא שלו, אז אמרה לו, וחלק, בן מלך, הוא מסתכל, נותן את ליבו, שואל, נכון? כשהוא מזהה את האמת, אף עליה. ובדרך יש עוד תירוצים טובים. כן, שאלה מספר 2. לגבי הבחירות, הרב. או, נושא הכי מעניין. באתי לפנצ'ר. כן. לא, סתם, אני כאילו מרגיש שכזה... פוליטיקה. לא, אבל כאילו, לא יודע, נמאס לי כאילו, חלאס. לא יודע, זה מה ש... אני אספר לך משהו. אתה יודע, אסיע אותך רגע למקום אחר. אבל קל להיכנס, קל, אפשר להיכנס, לאדמות. אתה יודע שאחרי גירוש ספרד, 500 שנה, זו הייתה מכה נוראה לעם ישראל. חתיכת מכה. מכמה סיבות. ומה, חלק ניכר מעם ישראל, איבד את רכושו. אנשים הפכו בלילה אחד, 9 באב, לעניים. חלק גדול מאוד איבדו את חייהם. נזרגו.
בדרכים. זה לא כמו היום דרכים, כשאתה נוסע. דרכים אז לא היו פתוחות בכלל, שודדים, חגגו עליהם. חלק המיר את דתו. לא קטן. ובעולם מה היה? הנצרות חגגה, והיהודים נשרפו על המוקד. חילול השם שאין כדוגמתו. מה קרה לנפש לבני אדם? נפש העם היהודי. מרוסקת. הנפשות של היהודים היו מרוסקות. כשהם מסתכלים ימינה, שמאלה. מרוסק, נכון? באותו דבר היו שני אנשים. שאני צריך להתמקד בהם. היו הרבה. אדון יצחק הברבנאל, שניסה לחזק את הרוח. עם בראש גולים הוא הלך. משפחת קארו. יוסף קארו שהיה קטן. יצחק קארו ויצחק קארו. מערי אבואב. היה אחד, קראו לו שלמה מולכו. הוא קר. הוא היה אנוס בפורטוגל, יועץ מלך פורטוגל. קראו לו דייגו. מן הסתם יודעים על חכם, הוא היה יועץ המלך. והוא היה אלוף אלוף הפוליטיקה העולמית. היה אלוף הפוליטיקה העולמית. מי כמוהו? פורטוגל אז הייתה נסיכת הימין. כל האוניות היו שלה. כמעט. ספרד. והוא ראה את כל השבר הגדול. ואז הוא אומר, וואלה, יש לנו פטנט ליהודים. קוראים לו זוהר. בחוכמתו כי רבה למד, בסתר, בגלוי, חזר ליהדות, ולא היה קשה בשבילו להדהים את כולם בקבלה המעשית. גם האפיפיור נפל בקסמיו. נפל? לא יודע, נפל. האפיפיור בדורו, זה היה לשיא השחיתות של הכנסייה. לא יודע, שיא, אבל אחד השיאים. אנשים כל התועבות שבעולם לא שם בוותיקן, והוא בא בן אדם, מדהים אותם בקבלה המעשית, כולם נפלו לרגליו. הביא את הגאולה, כן. לא, לא הביא גאולה. לא. בסוף תפסו אותו, שרפו אותו. היה מוקד. הוא עד הרגע האחרון קרא בשם השם. מי כן הביא גאולה? אומר יוסף קארו. הוא הביא גאולה. איך הוא הביא גאולה? בעבודה הקשה. הוא והארי והרמק והאלשך, מהרם אלשך, והרבי יצחק, ועליך דודי. כל האנשים האלה שבאו, נעלה קשה, מעט, נעלה, נבנה, התחיל. ככה זה נבנה, ככה הם בנו. וככה ההורים שלנו בנו. וככה גם אתה תבנה. חלק מהבניין, זה לא חלק, חלק מרכזי מהבניין, זה השאלה, מי יושב למעלה? כי אם מי שיושב למעלה הוא אדם שלילי, אז הוא יכניס לך את תוכנית הלהט"בים לתוך תוכנית הלימודים, גם לדתי וגם לחילוני. ואפילו אם הוא דתי יכול לעשות דבר כזה, כי הוא נסחף לרוח. ויגיד לך, בנות תיכנסו לתוך הטנקים. זה מה שאתה עושה. זה אתה רוצה? לא. לא. רוצה? לא. לא.
אז כדי שזה לא יקרה... כמו מה שהיא לא רוצה. לא רוצה. כדי שלא יקרה, צריך מלכות לקדושה. לא רק עזות לקדושה, אלא מלכות לקדושה. איך עושים את זה? בונים את זה. היינו רוצים שזה יהיה בקבלה המעשית, זה כנראה יש שיטות אחרות. אברהם לא עבד ככה. גם לא יצחק, גם לא יעקב. עבדו בשיטות אחרות. יכול לקרוא בשם השם, עוד אחד ועוד אחד, שלמו מחירים, ככה הם עשו. תהיו בריאים. בהצלחה.